הכפר הקטן הזה, כמה קילומטרים מהגבול המפריד בין שני חלקיו של חבל קשמיר, היה יכול להיראות כמו פיסת גן עדן פסטורלית. אבל החיילים שמסתובבים כאן וגדרות התיל מסגירים את המציאות הקשה, ובעיקר את הפחד. התושבים המתוסכלים דורשים מממשלת הודו מקלטים, הגנה מפני הירי הארטילרי שנמשך כאן, כאשר שתי מעצמות גרעיניות נאבקות על השליטה בקשמיר. हम खा रहे थे खाना आवाज आया तो बच्चे डर गए तो हम गए दूसरे घर में रात को भी उधर रहे तो रात भर नहीं खाना बच्चों ने नहीं खाया फिर सुबह हम 11 बजे 10 बजे निकल आए थे הסבב הנוכחי באימות בין הודו לפקיסטן על השליטה בקשמיר החל בפברואר. 40 חיילים הודים נהרגו בפיגוע התאבדות באוטובוס. בתגובה, תקפה הודו את פקיסטן מהאוויר בפעם הראשונה אחרי 5 עשורים. ולאימות המתחדש בגבולה הצפוני של הודו יש כמובן השפעה ישירה על מה שקורה עכשיו בשאר חלקיה של המדינה הענקית הזאת. הדעה הרווחת היא שיש אדם אחד שמרוויח מרוחות המלחמה בקשמיר. אני היחיד שיכול להציל את הודו, אומר ראש הממשלה מודי, הלאומן ההינדי הקריזמטי חובב היוגה. ולא רק החרדה הביטחונית תדחוף כנראה עוד מצביעים לתת לו כהונה נוספת, אלא גם הרגשות הלאומיים שמתעוררים ביתר סט. ראשטרבאד, יא המארי פרירנה היי. אנטיודאי, יא המארה דרשן היי. אור שושעצן, יא המארה מנטרה היי. פעם היה נרנדרה מודי אישיות בלתי רצויה במדינות רבות במערב. כשהיה השר הראשי של מדינת גוג'ראט, נהרגו יותר מ-1,000 בני אדם, מרביתם מוסלמים, בעימותים קשים בינם לבין תושבים הינדים. ארגוני זכויות אדם טענו שמודי אפשר התקפות על מוסלמים, או אפילו עודד אותן. אבל ב-2014, אחרי ניצחון מזהיר, כמעט חסר תקדים של המפלגה שלו, BJP, מודי הופך להיות ראש הממשלה. הוא מקבל מקום של כבוד על הבימה העולמית, וגם מכיר חברים חדשים. בינתיים בבית נמשכות הטענות על הפלגנות הדתית שהוא מטפח. יותר מוסלמים מותקפים בידי קנאים הינדים. מודי, טוענים המוסלמים, רוצה להפוך את הודו למדינה של דת אחת. יהיה דש בבינתאום כדש. אור בני ג'נג'ה ואתו זה גוג'ר כריסנה איך רסט כרופ ליה. और उस राष्ट्र का रूप लेने में जो उसकी बुनियादी सबसे बड़ी ताकत थी वो यही थी कि विभिन्नता में एकता थी सबसे बड़ी ताकत थी उसके धर्मनिरपेक्षता की בעיר הקדושה ורנסי של אגדות הגנגס הולך ונבנה בימים אלו פרויקט שאפתני מסדרון שיחבר בין שני אייקונים הינדים חשובים של העיר נהר הגנגס ומקדש וישוונת לצורך הפרויקט נהרסו כ-300 בתי עסק ובנייני מגורים, ויש שיאמרו שעדיף היה להשקיע את הכסף בניקוי הגנגס המזוהם, אבל כך מוכיח מודי את מחויבותו הדתית. אלא שלהודו יש בעיות אחרות, בוערות יותר. שיעור האבטלה עומד על 6%, שיא של 40 השנים האחרונות. כ-175 מיליון הודים חיים מתחת לקו העוני. हम देखते हैं बड़े बड़े लोग के बनाते हैं गरीब लोग ऐसे ही रह जाते हैं देखते ठीक है और ना बाधा करके ना जब अपने काम आते हैं काम निकाल लेते हैं गरीब को कोई कोई नहीं पूछने आता कि तुम खाओ कि नहीं खाए मर गया कि क्या करा מי שינסה לנצל את הנתונים הכלכליים כדי להפיל את מודי הוא האיש הזה לראול גנדי יש מורשת משפחתית מפוארת. סבא רבא שלו היה נהרו, ראש הממשלה הראשון של הודו, אינדירה גנדי הייתה סבתו. אחרי השפל שאליו הגיעה מפלגת הקונגרס בבחירות הקודמות, גנדי מנסה לשקם את המפלגה הוותיקה וההיסטורית הזאת, פעם הכוח המוביל לעצמאות הודו. אבל מפלגת הקונגרס עדיין לא במלוא הכושר, והיא צפויה להתחזק רק מעט בבחירות האלה. התקווה של גנדי היא להיות לשון מוזניים ולדחוף להקמת קואליציה ללא מודי. ובאווירת בחירות טעונה ממילא,
גם הדמוקרטיה הגדולה בעולם מתמודדת עם אותן סכנות מוכרות. हम तो न्यूज़ देखते हैं तो न्यूज़ को तो सत्य ही मानेंगे न्यूज़ जो है न्यूज़ पूरा पॉपुलर है हिंदुस्तान में पूरा न्यूज़ पॉपुलर है हम न्यूज़ को झूठा कैसे मान सकते हैं לא פחות מ-300 מיליון משתמשי פייסבוק יש בהודו, 240 מיליון ביישומון וואטסאפ. ענקיות האינטרנט אומנם מנסות לאתר ולהסיר מידע כוזב וביטויי שנאה והסתה, אבל קשה עד בלתי אפשרי לעצור את הפצת השקרים. They have a trust in media, but they do not have a availability of trusted media sources. And these are people who maybe getting onto the internet and may not be very sophisticated users to have the social knowledge of knowing just because it's on a screen does not mean it's true. לפי הסקרים, מודי יזכה בכהונה שנייה, אבל כנראה לא ישחזר את ההישג שלו מלפני 5 שנים. הודו צריכה להנהיג את אסיה כולה, הוא אומר. השאלה היא אם ישמור לא רק על הגבולות, אלא גם על השלום בין שלל הדתות במדינה המורכבת הזאת.